נולדתי פה ברחוב הזה, והבית האדום היה בשבילנו לוג'יה. ראיתי את כל הגלגולים שהבניין עבר. זה ממש פיסה מהילדות שלי. בית מדהים. אני חושב שיש בתים שנראים ככה בתל אביב. אני חושב שמעביר את ההיסטוריה של כל העיר הזאת, הרבה יותר מרק בניין. אני חושבת שזה מאוד מרתק, כי זה נורא מאפיין את הגלגולים של תל אביב. במהלך הסרט היא אמרה, הנה אבא שלי, הנה אבא שלי, מה יותר מזה? מי אלה התופרות האלה? האמנים שהיו פה ובנו סטודיואים. מה מסתתר מאחורי הקירות האלה? מה הם מחזיקים הקירות האלה? מרהיב ומקסים. זה מאוד מאוד מרגש לראות את זה על הרקע של הבית. כל רגע בבית הזה היה מאוד מסקרן ומעניין איך בעצם בארבע קירות קרו כל כך הרבה דברים.